חושבים לקחת משכנתה? או למחזר משכנתה? רגע לפני, חשוב שתכירו את רפורמת השקיפות במשכנתאות, הרפורמה שמאפשרת לכם להשוות בקלות בין ההצעות מהבנקים השונים ולבחור את המשכנתה שהכי מתאימה וכדאית לכם, בדרך קלה ומהירה יותר. אז מה השתנה? קודם כל, אין יותר צורך להגיע לסניף כדי לבקש את הצעת המשכנתה. מעכשיו ניתן לעשות זאת גם באופן מקוון באתר הבנק. את התשובה, הנקראת אישור עקרוני, הבנק מחויב מעכשיו להעביר תוך 5 ימי עסקים, כך שלא תהיה המתנה ארוכה, ותקבלו את האישור באופן מקוון. אז כמו שאתם מבינים, אתם חוסכים זמן. אבל כיצד תצליחו לחסוך גם כסף? פשוט. מעכשיו, הבנקים מחויבים לשלוח לכם את ההצעה בטופס אחיד, שמאפשר להשוות בקלות בין ההצעות של הבנקים. בואו נעשה סדר. רפורמת המשכנתאות מחייבת את הבנקים להציע לכם 3 סלים אחידים של משכנתה בעלי מבנה זהה, שנקבע על ידי בנק ישראל. לכל סל תמהיל קבוע משלו. בסל האחיד הראשון, שיעור הריבית שתשלמו על כל המשכנתה יהיה קבוע מראש ולא ישתנה עד שתחזירו את כל המשכנתה. בסל האחיד השני, המשכנתה מתחלקת לשליש ריבית קבועה לא צמודה, שליש ריבית משתנה פריים ושליש ריבית משתנה צמודה. בסל האחיד השלישי, חצי מהמשכנתה יהיה בריבית קבועה ולא צמודה, והחצי השני בריבית משתנה פריים. לבקשתכם, יוכל הבנק להציע לכם סל נוסף מטעם הבנק. ועוד דבר חשוב. אם תרצו למחזר משכנתה קיימת, הבנק יציג לכם נתונים על העלויות השונות שיסייעו לכם לקבל החלטה אם כדאי לכם למחזר את המשכנתה. בנוסף, הבנק מחויב להראות לכם מה שיעור הריבית שאתם צפויים לשלם על ההלוואה. כעת, אתם גם יכולים להשוות בין ההצעות השונות של הבנק. וכך, גם אפשר להשוות בקלות בין ההצעות של הבנקים. איך הרפורמה מסייעת לנו להבין יותר למה אנחנו מתחייבים ולמה אנחנו חשופים? זה התשלום הראשון שתשלמו. נוכל לעמוד בזה? וזה התשלום הצפוי הכי גבוה שתשלמו. נוכל לעמוד בזה? כמה המשכנתה שלנו חשופה לשינויים בריבית ובמדד המחירים לצרכן? ככל שהפער ביניהם גדול יותר, כך המשכנתה שלכם חשופה יותר. פה תראו כמה אנחנו צפויים לשלם לאורך כל חיי המשכנתה, גם על הקרן וגם על הריבית. ככל שההלוואה ארוכה יותר וככל שהריבית גבוהה יותר, כאן תראו סכום גבוה יותר. רוצים לדעת עוד? היכנסו לאתר היהודי שהכנו עבורכם עם חוברת מידע מקיפה, הסברים, שאלות ותשובות ועוד. חפשו ברשת רפורמת השקיפות במשכנתאות והיכנסו לאתר בנק ישראל.